תראה, לפעמים המטרה נראית בלתי אפשרית לביצוע, אבל אם תגיע אליה כל הדברים האחרים ייפתרו. תעדיף לוותר, או שתיתן הכל. יאו, הראש כבד ממחשבות קדימה, אין ביטחון עצמי, את הכריזמה הוא החליף בקריזה. אבא ואימא רוצים שזה משבר נאורים, הוא יושב בחדר ומדמיין איך הוא רוצח מורים. ממשיך לשמוע איך יורדים עליו ילדים, הוא לא מחזיר, רק שומר את הטינה עמוק בפנים. שם את האוזניות ושומע אמינם, המנגינה נותנת כוח להתחיל להילחם, ובום, הוא נופל, אבל שוב הוא מצליח לקום. הוא לא מחזיר, הוא חייב למלא את הדף, הוא מקבל עוד נכשל ויש לו כתב מכוער, אבל הילד מוכשר, הנה עוד שיר שנוצר. זה בכלל לא עזר כי הילד נשר, והוא חצי מאושר כי לפחות כשהוא שר הוא עוזר לאחר לתקן את המחר, צקן הכל לפני שיהיה מאוחר. אז תמשיך לצאת האמת עד העת שאתה יודע שנתת כבר הכל, יש לך רק הזדמנות אחת ואסור לך ליפול, זה הזמן שלך להראות שגם אתה יכול. אז תמשיך לצאת האמת עד העת שאתה יודע שנתת כבר הכל, יש לך רק הזדמנות אחת ואסור לך ליפול, והזמן שלך להראות שגם אתה יכול. שומר על תושייה, אגף שלא זקוף, במקום שרק עורבים יכולים בו לעוף. להיות חטוף בפרצוף הפך להיות יתרון, מה שנחשב פה אלוף שם נחשב כישרון. אז הוא קיבל כבר המון מחמאות ופתאום הוא רצה להמשיך, לא מסוגל שוב לישון, אז הוא קנה מיקרופון מהסופר זה זול, אבל זה היה מספיק בשביל לשיר ברשם קול. אתה יכול, אתה יכול, יכול מה לזרום, כי אם סבלימינל עשה את זה אז גם אתה יכול. מי יגיד לו שלא, מי שאמיץ שיבוא, מביס כל אחד בבטל. הם בוכים כשהוא פה והם בוכים כי הוא לא, הוא הולך לתת להם צ'אנס, גם את טופק הוא יביס אם יעשו לו סיאנס. ותמיד הוא נכנס לצרות אבל אז הוא נותן הכל כדי לחיות עוד יום מבוזבז. אז תמשיך לצאת האמת עד העת שאתה יודע שנתת כבר הכל, יש לך רק הזדמנות אחת ואסור לך ליפול, זה הזמן שלך להראות שגם אתה יכול. אז תמשיך לצאת האמת עד העת שאתה יודע שנתת כבר הכל, יש לך רק הזדמנות אחת ואסור לך ליפול, זה הזמן שלך להראות שגם אתה יכול.